אז דיברנו על, על, על שמשה רבנו נולד עליו השלום היה אור בכל הבתים במצרים, ורש"י הקדוש כותב, כל בית ובית אנשים לא מרגישים כאילו יש אור מיוחד. אור מיוחד, ברחובות, בכל מקום היה אור, כאילו זה חג, כאילו זה שבת, לא הבינו. לא ידעו שזה בדיוק בגלל שמשה רבנו נולד, אף אחד לא ידע את זה. אבל בכל זאת, בגלל שמשה רבנו נולד, אז היה אור בכל הבתים. היה אור בכל החוד, בכל מקום היה אור למשה עם של ישראל נולד, שזה משה רבנו עליו השלום, אז אור גדול. זה מה שדיברנו על לפני שהיה התנתקות בשידור. המשכנו ביהודי בכל מקום שמגיע צריך להעיר. דיברנו על זה, שאיפה שיהודי מגיע, הוא צריך להעיר. עם ישראל, אור לגויים, כל שכן שם אור ליהודים. אם יהודי מעיר לגוי, כל שכן צריך להעיר ליהודים, חברים שלו כמו. זה פשוט. אבל יהודי בכל מקום שמגיע צריך להעיר. מה זאת אומרת? יהודי מגיע למוסך, יהודי מגיע למסעדה, יהודי מגיע לאוטובוס, יהודי מגיע למשפחה, לדודים, כל מקום שהוא נקלע בגלל איזה סיבה שהוא נקלע לשם, הדבר הראשון שהוא צריך לחשוב, יהודי בכל מקום שהוא מגיע צריך להעיר. אם זה יהודי ששומע תורה ומצוות, כל אחד בעניינו, הוא לא צריך עכשיו להתחיל לדבר עם אנשים, תשמע, זה אמר ככה, ראש הלאה אמר ככה, הוא אמר ככה, זה ככה, כל מיני שטויות למיניהם. אלא יהודי בכל מקום שמגיע צריך להעיר. נקלעת לבית הזה של האנשים האלה, צריך להגיד להם אשריכם, כל הכבוד לכם, תחזקו בתורה, תחזקו בצוות, יהיה לכם שפע, יהיה לכם ברכה, תלכו לשיעורי תורה, יהיה לכם איזה ישועה, תניחו תפילין, תצליחו. איפה שהוא מגיע הוא צריך להיות אור. אם כל אחד היה מתנהג בצורה כזאת, אז כבר המשיח היה בא מזמן. מזמן היה בא המשיח. למה? אם יהודי היה מתנהג שכל מקום צריך להגיע, צריך אור, אז כל אחד שנקלע לאיזה מסעדה, זהו, אתה בוא אחי, תראה, יש תורה, יש תפילין, תקרא את השיעור הזה, זה יהיה חברך, אין אחד. כל אחד היה עושה את זה. לא מתחזקים כולם. אם כל אחד היה מחזיר בתשובה אחד, אז בלי הנערה יש מיליון שתיים, בלי הנערה, קח רק מיליון אחד, כל אחד יחזק אחד, נהיה שתי מיליון בלי הנערה. לא צריך יותר מזה. אז זה העניין, הידעת שיהודי בכל מקום שהוא מגיע, צריך תמיד להעיר, תמיד צריך לחשוב, הקדוש ברוך הוא גלגל אותי עכשיו לחבר'ה האלה, בשביל מה? בשביל מה? בסדר, דיברתי איתם גם על זה, גם על זה, גם על האוכל, גם על האוטו, אין בעיה, לא אסור. אבל מה? לא תצא מהאנשים האלה בלי שיערת להם. אסור לך לצאת מהאנשים האלה בלי שיערת להם סוג של אור. לא חייב עדיין לעשות להם דרשה של 10 שעות, נכון? אבל נקלעת אנשים האלה, תשמעו, זכרו שאתם יהודים, זכרו כל יום בבוקר, שמתם תפילין, נחתם תפילין, אמרתם שמע ישראל, אל תשכחו, דבר גדול, פעם בשבוע, שתדלו קצת לקרוא תהילים, מה שאתם יכולים, קצת להתקרב לשם, קצת תלכו לשם. אפילו דרשה כזאת שעשית להם כמה דקות, הערת להם אור. אף על פי שפעמים אדם מדבר והוא חושב שהוא מדבר לקיר, נכון, זה רק נראה. הוא לא מדבר לקיר. שום דיבור של חיזוק לא הולך ריקם. אומר רבי נחמן ברסלב, אומר רבנו הקדוש, אפילו בן אדם מדבר עם מישהו, והשני כמו עץ, בול עץ, כמו בטון, שומע, בסדר, לא בסדר, לא כלום. אומר רבי נחמן, נהיה אור חוזר. מה זה אור חוזר? הוא לא התחזק. אבל אתה שדיברת, קיבלת מכה מהאור, אתה מתחזק. אז זה לא הולך לחינם. שאפילו אם דיברת עם יהודים, ונראה לך שהוא לא שומע ולא מקשיב, אבל קיבלת אור חוזר, אתה יכול להתחזק מהשיחה הזאת. שאם היית עושה את השיחה הזאת עם עצמך, לא היית מתחזק. ככה זה. שאתה, כמו שרבנו הרי הקדוש אומר, אדם שנותן מוחין לאנשים, הוא מקבל מוחין. מי שרוצה לקבל מוחין, הוא צריך לתת מוחין. מי שרוצה לקבל אורות, הוא צריך לתת אורות. הוא משפיע אור, הוא מקבל אור. זה תמיד עובד ככה. אפילו פה הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב,
כשאתה חיזקת את היהודי הזה, הוא חוזר אליך. אבל הרבה פעמים אתה יכול לחשוב שיהודי לא הקשיב לך, והוא לא שם כאילו זלזל בדברים שלך, חס ושלום. שהרבה אנשים שומעים, הם שותקים, הם לא מגיבים. לא כולם מיד אומרים, איזה דברי תורה, איזה... לא. אבל הוא הולך אחרי זה לבית שלו, הוא עושה את החשבון נפש. והרב הזה דיבר ככה, היהודי זה חיזק אותי ככה. איזה זה, הוא צודק, אני צריך לקחת את עצמי בידיים. חלס, מספיק, צריך לשמור את השבת, צריך להניח את התפילין, הוא צודק, צריך לשמור כשרות, צריך לאכול הכל כשר, אני צריך לקרוא תהילים, הוא צודק. יש הרבה אנשים, המים נעים לפנים. כמו שאדם מסתכל במראה, הוא רואה את הפנים שלו. וככה שאדם מדבר מהלב, נכנס ללב של השומע. מה דבית בליבך, את בליבד החברך. מה שיש בלב שלך, יש בלב של החבר. אם הלב שלך נקי ואתה מקרין לו אהבה ואתה רוצה שיתחלק לזה, האור חייב לעבוד, חייב. אבל אם בלב שלך יש שנאה ודבר איתו, יעבור לו גם, זה לא יקבל ממך כלום. בשביל יקבל ממך, אתה צריך שזה יהיה מהלב. דבר ראשון שיהיה מהלב, דבר שני שתמיד תרגיש יותר נמוך ממנו. אם אתה תרגיש מעליו שאתה חושב שאתה מישהו, הוא לא יקבל אורות. יהיה קשה מאוד להשפיע עליו. בשביל להשפיע אור, צריך לרדת. אתה צריך לחזור כשאתה לא שווה כלום, אתה שום דבר. בסך הכל הקדוש ברוך הוא שלח אותך שליח לחזק מה אני, מה חיי, בתמימות ופשיטות לדבר, ומהלב אין דבר כזה שזה לא יפקע את האורות של החבר, את הנשמה של החבר, אין דבר כזה שלא ייכנס לשום, אין דבר כזה. גם אם הוא לא יקבל, גם אם יעשה ככה עם היד, גם אם הוא כאילו נרדם לא שומע, הוא לא שומע. אבל הנשמה שומעת. דברי תורה זה לא לגוף. דברי תורה זה לנשמה. תפילין זה לנשמה. שמירת שבת זה לנשמה. קריאת תהילים, קריאת זוהר הקדוש, גמרות, הלכות. זה אורות, שפע לנשמה. זה הנשמה מקבלת. אם הנשמה מקבלת, הכל בסדר. אז לא כל דבר שאדם מקבל הוא צריך להרגיש. לפעמים אין אדם לא מרגיש כלום שהוא לא מתורה. זה גם בסדר. הנשמה מקבלת טוב. בשביל להרגיש הרגשות של קדושה והתעלות ודברים, זה צריך הרבה להתעייף ולהתפלל ולזכות לנקות הנשמה שקבל את הרות האלה. אבל גם כשאדם לא מרגיש טוב, כלום זה טוב. אבל לפעמים אדם מרגיש יום, שאני לא מרגיש, זה לא העניין. איך שתיקח את זה, ברגע שאתה מתעסק בדברים של בורא עולם, אור חודר לנשמה. תרצה או לא תרצה. גם פה, יהודי בכל מקום שמגיע, הוא צריך להיות אור. הקדוש ברוך הוא זימן אותך לאנשים האלה לא סתם. לקח אותך טרמפ עם זה לא סתם. הגעת דווקא לחנות הזאת ולא לחנות ההיא לא סתם. אין סתם. אז חס שלום זה חוסר אמונה. מה זה סתם? למה שמביא אותי לפה? למרות שפעמים אנחנו לא לוקחים את זה ככה ומתעזים, בסדר, אנחנו בני אדם, לא יכולים כל דבר לראות שם הוויה, כל דבר בורא עולם. זה דרגה של צדיקים, אבל אנחנו במוח מבינים שלא סתם פתאום האוטו זז לצד ההוא. לא סתם קראו לך לבוא לחנות הזאת. יכלת גם ללכת לחנות אחרת. יש מטרה שאתה תאיר באותו מקום. ככה בן אדם צריך לדעת. כל מקום שהוא נסע, הגיע תחנת דלק, תדלק לו איזה יהודי, אהלן, מה שלומך, מה העניינים, אשריך, זה, נחת תפילין, תניח תפילין, אפילו תגיד לו כמה דקות, כמה מילים, אור לנשמה שלו. זה דבר גדול. אור בעיר, בעבודה, תחנת דלק, כל מקום צריך להעיר. אז אנחנו איך מעירים את הנשמה שלנו? על ידי שאנחנו קוראים תהילים, על ידי שאנחנו לומדים תורה, על ידי שאנחנו מניחים תפילין, על ידי שאישה הולכת בצניעות, על ידי שאישה מתפללת, על ידי שאישה קוראה גם קצת תהילים, שומרת מצוות שצריך לשמור, על ידי הדברים האלה היא מחדירה אור לנשמה שלה. וגם יהודי מחדיר אור לנשמה שלו, על ידי מצוות, על ידי מעשים טובים. זה ככה חודר האור. וזה לאדם עצמו, אבל לגבי הזולת, כשאדם מדבר עם הזולת, הוא מחדיר לו אור. מתי שהוא מדבר על דברי אלוקי הוא חי. אנחנו, היום היה כף א' באב, היה יום פטירת רבי אהרון רוקח בן רבי שכר מבלס, הרב שהיה בשואה והיה צדיק מאוד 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 גדול. כל המשפחה שלו, כל הקהילה שלו, הייתה לו קהילה מאוד גדולה. כל הקהילה הלכה בשואה,
המשפחה הלכה בשואה. הוא הגיע לארץ לבד. יש לו אישה, אבל ילדים הוא לא הביא. חולה, סובל ייסורים. על השואה ועל כל מה שהוא בלי משפחה ועל הקהילה הקדושה שנכחדה. והוא עוד עכשיו פה צריך לבנות את הדברים מחדש. וגם אין ילדים, וגם הוא חולה, וגם הוא סובל. וגם הוא היה שוקל אולי 40 קילו. היה מאוד רזה, לא היה אוכל כמעט. היה כולו רוח. לא היה לו חומר, רק רוח. והוא לא היה אף פעם מזכיר, כמו ששמענו, שהוא אף פעם לא היה. מישהו שואל אותו, תשמע, קרה ככה בשואה, נהרגו לנו ככה. אף פעם הוא לא היה מתלונן, אף פעם לא היה אומר, כן, גם לי היה... לא שמעו ממנו מילה. אז שמענו היום ש... הוא אמר הרב, מה עליו? שהוא סבל איסורים. בשביל מה הוא סבל את כל האיסורים האלה? ושאנחנו לא נסבול. יש צדיקים שהם לוקחים עליהם דברים ושאחרים יהיה להם ברכה. שאחרים יהיה להם טוב. והם סובלים. כמו שרבי נחמן ברסלב גם אמר אני שנפטרו לו שתי ילדים לא עלינו שהוציא את הדיגון הכללי וגילה את הסודות האלה. היה הרבה צדיקים שהם כל מיני דברים של הקחום של העם. גם הצדיק הקדוש הזה, האיסורים שהוא סבל, זה ושאנחנו לא נסבול. וכמו ששמעתי מצדיקים גדולים, שרוח הקודש הייתה חופפת עליו תמיד. כל הזמן אין לו רוח הקודש. אז זה זכות של צדיק. רבי אהרון עליו השלום שהיה אחד מגדולי העולם, עמודי התווך, שוודאי בזכותו בא לעם ישראל ולנו ולכולם היום ישועות גדולות, הצלחות, רפואות מעל השכל, מעל הטבע. וראינו ביום שלו ניסים ונפלאות בענייני רפואה והצלחה ופרנסה והכל. צדיקים במיטתם קרועים חיים. אז זה צריך ללמוד רבותיי מהצדיקים האלה, איזה בן אדם היה שורד אחרי שואה שלא נשאר לו אף אחד במשפחה ומגילה. איפה היה נהיה לו חיוך אפילו על הפנים? איפה היה מצליח לפתוח ספר בכלל? אדם כואב לו קצת הרגל, קצת כואב לו הבטן, הוא כבר לא רוצה לקרוא, לא רוצה אף קלובסקי. זה הדור חלש. מה יגידו אלה? מה עברו הנשמות האלה כשהן כאלה גדולות? איזה סבל, זה לא פשוט. ודאי שזכותו גדולה בשמיים, וודאי שכל החסידות של בלז היום, שיש להם בלי הנערה, כוחות וישועות והצלחות, וגם ודאי לאדמור ולכולם, זה בזכות הצדיק הזה. למה אלה שסובלים, כאלה גדולים סובלים ושהם רואים קדימה. הוא הבין מה יהיה בהמשך, הוא הבין איפה יגיעו החסידים, הוא הבין איפה הכל יגיע. לכן, עליו השלום, הצדיק כזה גדול, לקח עליו דברים שהם לא בגדר השכל האנושי, אפילו לרבנים גדולים. ושמה? של עם ישראל. זה יום גדול שזכותו בעזרת השם יגן על כל עמו ישראל, ויאמר די לצרותינו שהמחלה הזאת תפסיק לתעתע ולהיפסק מהעולם בעזרת השם וגם מהארץ הקדושה. וודאי, אנחנו אנשים מאמינים עם כל הקשיים. אומר קל לדבר נכון, אבל זה קשה נכון, אבל זה האמונה. מי יודע מה נמנע מעם ישראל בגלל המחלה הזאת? מי יודע? מי יודע מה היה צריך לקרות? מי יודע איזה טילים היו צריכים ליפול שלא נפלו? מי יודע איזה דברים שיכלו לקרות אנחנו לא יודעים כלום? והקדוש ברוך הוא ימיר את זה בדברים אחרים. מי יודע? וגם ודאי שכל הזמנים האלה בין הזמני, בין המצרים, כל הזמן אחרי, שהיה, לא היו מועדוני לילה, לא היו עניינים שלא צריך להיות, פחות חילולי שבתות, אנשים התחזקו, היה פה פן רוחני חזק מאוד לעם ישראל. אז אנחנו, כמו שאמרנו היום, צריכים להיות אור לכל יהודי, כמו שאמרנו עכשיו בשיעור, להאיר בכל מקום, לחזק כל יהודי, לחזק גם את עצמנו, לחזק גם את האחרים, ובעזרת השם, בזכות כל זה, יהיה לנו ישועות וברכות והצלחות,
בעזרת השם לכולם, ונזכה לגאולה הקרובה והמשיח שיבוא במהרה בימינו בעזרת השם, ולהתחיל להתפלל כבר מעכשיו על חודש הרחמים והסליחות, שנזכה לאורות האלה של י"ג מידות של רחמים שמתגלים, שיתגלה עלינו האור של החסדים. אז שנעשה את התפילה הקצרה. תפילה שקצרה מאוד שאתם אומרים כל יום שלה. אבינו מקל ועדנו ועליך הרחם עלינו, אבינו מקל ומחל עתה, אבינו מקל ואתם עלינו כוסות נשות רעות, אבינו מקל ומחל עצת אויבינו, אבינו מקלנו כל ידי וערב הרעשו בצלם השלם מגפה וסתה וצלם עליהם על בני עמיתיך, אבינו מקלנו שאלה רפואה שלמה לכל עולי עמך, אבינו מקלנו מנה מגפה מנהלתיך, אבינו מקלנו עוזרנו בתשובה שתובה לפניך, אבינו מקלנו שומע כולנו חוס הרם עלינו, אבינו מקלנו קבל ברמי רצון תפילתנו, אמן. אמן ומכנו את השבל מרקם מלבניך. אמן. שבל מרקם מלבניך. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני יושיענן, אדוני יושיענן. אדוני יושיענן, אדוני יושיענן. אדוני יצליחנן, אדוני יצליחנן. אדוני יצליחנן, אדוני יצליחנן. ענינו אלוהי אברהם, ענינו. ענינו אלוהי אברהם, ענינו. ענינו ופחד יצחק, ענינו. ענינו אביר יעקב, ענינו. ענינו אביר יעקב, ענינו. ענינו מגן דוד, ענינו. ענינו משגב האימהות, ענינו. ענינו אל הדרבי מאיר, ענינו. ענינו בזכות אדם שמעון בר יוחאי, ענינו. ענינו רחום וחנון, ענינו. ויצעק משה אל אדוני לאמור, ויצעק משה אל אדוני לאמור, אה רפאנה לה, אה רפאנה להם. רפואה שלמה, ארוחה והצלחה, כל מזרחני רצון, ונאמר אמן.